ما بين شيء سيان بتسافر الله يخلع بحضراتكم فينا عيتي شان بليلة أحشي لي بامر لي أبنش القاء كبير مكابون اللي يخلي صروه كبير شبا بساتي لي شام أنا لو رأيتي تبين تعنو شا הבן שלי בא פירק את הקבלים של של הבטונדות שלה על המסעית. כל בטונדה שוקלת 800 קילו. אחרי שבעה חודשים נסעתי לעורך דין וזה, אז הוא אומר לי, ביקשתי ממנו שיטפל לי בתיק. מה הוא אומר לי? תשמע, התיק שלך נסגר. למה נסגר? מחסר ראיות. התחלתי לחקור בעצמי. אמרתי, אף אחד לא יחקור, רק אני יחקור. שבא המפעיל לרים, הוא היה בקצה של הבלטה, הוא אמר לי, בקצה של הבלטה, שבא לרים את המנוף בשביל לקשור, נפלה עליו. אני מפעיל לו רישיון. למה המשטרה רוצה להעלים את הראיות? המפעיל לו רישיון של מנוף, הוא נהג מסעית. אם מישהו יקרא את התיק, צחוק. החקירה הראשונה זה צחוק, והחקירה השנייה יותר צחוק. אני רוצה שהצדק יצא לאור, אני רוצה הצדק שיצא לאור, שכל הגורמים שיכנסו בפנים, אני רוצה לראות אותם. אני לא אוותר.